אומר, רבנו הארי הקדוש אומר, יסוד מאוד גדול. יש כוונה, זה גם מובא בסידורים, כוונה שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, או חושב, לא חייבים להגיד את זה בפה, גם במחשבה, שאדם חושב, אני מוכן למות על קידוש השם. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אני מוכן למות על קידוש השם. אומר רבנו הארי, רבנו הארי הקדוש על זה, אומר דבר נורא מאוד, הוא אומר, כשאדם אומר או חושב את המחשבה הזאת, על ידי זה, ככה לשון של רבנו הארי, ואפילו אם רבו ועצמו עוונותיו עד מאוד, על ידי זה מתכפר לו הכל. אחד המחשבות והכוונות והדיבורים שמאוד מאוד מועילים לדרך התשובה ולתיקון האדם, זה שאדם מוכן, אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה אני מוכן למות על קידוש השם. על ידי זה נמחלים לאדם הרבה מאוד עוונות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.